נעמה, יש לך סלשול? אמא, תביא לי הנייר. יש לה חולצה, חולצה, תעשי חולצה. תעשי חולצה. היא לא רוצה. איך הגיע לך לעיניים? לא על הפנים, די. איך הגיע לך לעיניים? אני מפחדת על הפנים, די. תעשו רק למטה. לא, לא, לא. רק למטה, רק למטה. גם לא על העיניים. זה הורס עליי. גם אני. רק לי. לא? בית של הפועל, אתה שכולה. בית של הפועל. אורלי! אוי, אוי! מה צלמת? מה? לא, לא מפה, לא מפה. רגע, רגע, ירין, רגע. רגע, התחלת איתי, פתחת איתי חזית. לא כואב. מראים לי את העולה. מתי? יופי, יופי, את מצלמת. עד מעט הם רואים. מסכן, מסכן, מה קרה לך? לא, לא, לא.
גם לי אין את זה בעין. לא באתי. אז כולו נמכר. כולו. לא, אל תקרא את זה בידוק. אי אפשר לקבל. אי אפשר לקבל. הנה, את רואה? מיכל, תעשי לי אמא. מסכנה. ליאל, חזי את הביצה, חזי את הרגע. לא, להפחיד אותי. אמא! תגידי לו! תגידי לו. זה עובד. הוא בשביל הנגמר הוא אומר תגידי לו. בואי תראי. תחיקת מפה, יש לנו גזרה. תעשי לו, תעשי לו. אני אצלם. זה, יאללה רוצי. זה שיער נראה לי, אלוהים. וואי. גם אתה מתחוטף. ילד טוב לא מתחוטף. בואי, פגי, בואי אליי. בואי אני ארים אותך, בואי. היא בוכה, זאתי בוכה. היא לא. בואי נשמור עלייך, בואי נשמור עלייך. רוצי עליה. אמא, לפני, נשאר מקום. הייתם ככה. היא רוצה מגבון. בואי נלך להביא. וואלי, זאת תהיה סטרילית. זאת תהיה לך סטרילית. כן. תמשיכי, טירה. ככה שמאלה. שמאלה. אמרתי לך